טליה, איתמר, ילדי סניף בני עקיבא חריש, בהצלחה בחודש ארגון ובהופעות, אוהבים אתכם. סניף חריש היקרים, השם עמכם. הנושא של החודש זה עם אשר רוח בו, שזה בעצם בפסוקים מדובר על יהושע, איש אשר רוח בו. הוא זכה להיות המנהיג שהכניס את בני ישראל לארץ ישראל, והיה אחראי על הכיבוש והירושה של הארץ. אנחנו חיים בדור שבו נבחנת הרצינות שלנו בחיים בארץ, במיוחד בתקופות מאתגרות. אני מאחל לנו שנהיה ראויים להמשך המסורת ונהיה ממשיכי דרכו של יהושע. אז השם עמכם, עלו והצליחו. שלום לבני עקיבא, סניף חריש, חודש ארגון, תודה לכולם. כאן ליאור שיביאק, אבא של נוגה שיביאק. שומרים עליכם גם שישי, גם שבת, כל היום, 24 שעות, 7 ימים בשבוע. כאן מהדרום, מאחלים לכם הרבה טוב, אתם יכולים לישון בשקט וליהנות, אנחנו שומרים עליכם. תודה. סניף חריש היקר, שיהיה לכם חודש ארגון מצוין, שבו אתם תעשו יותר רעש מאשר אזעקות, תעשו יותר בלגן מנסראללה, ובאופן כללי תאמללו את השכנים. אתם גרים רחוק ממני, נכון? כן, אז הכל בסדר. קיצור, תענו ושיהיה לכם בהצלחה. כרמל וכל ילדי חריש המתוקים, אנחנו מוסרים לכם קודם כל דרישת שלום מלבנון, הרוסה והיפה. רוצים להגיד לכם שאנחנו שומרים עליכם. מקווים שהיה לכם שבת משמעותית, וגאים שאתם חלק מתנועת נוער שמובילה את הציבור הישראלי. זהו, אוהבים אתכם, נתראה בבית. אז המורה לתנ"ך בגבעתי, המורה ללשון מודיעין, השכן מלמעלה קבלן עבודות, אבל חודש כבר במילואים. עורכת הדין היא קמבצית, עושה משמרות באוגדה. אחיה איש הייטק בכיר, עכשיו הוא צלף על גגות ברצועה. מנהל את הסניף הקשוחה של הבנק, היא סמג"ד ביהודה ושומרון. דורון הוא בעל חנות צעצועים, עכשיו הוא מ"פ בשריון. והמדי שלנו כפרה, שלרוב מזמר בקיסריה. הוא לוחם הנדסה, מתאושש בגבורה, אחרי שנפצע בלב עזה.